רודי, ואנחנו כאן היום בסרטון הראשון שלנו עומדים לעשות את אתגר החומץ. כן, רק פתחתי ערוץ וכבר אתגר החומץ, זה כיף לי. אוקיי, אז היום אנחנו נעשה את זה עם אח שלה. אוקיי, אז כן, היום הראשון לחופש, כאילו עוד לא התחיל החופש, אבל היום זה כאילו היום... זה יש פה 6, 2, 3. כמה יש פה? 6? כן. אז זה 3. כן. סתם, תתחיל. 3, 2, 1. זה השני שלי. אפשר להגיד שהוא ניצח. זה כאילו לאכול פיל. מה זה? אבי נהיה מני איתך. וואי. התחכתי. אוקיי. חכה עכשיו, אוקיי? אל תאכל עוד. שם את הפה. רגע, נו עוד. אני רוצה לנצח. עוד לא הסברנו לכם. צריך לאכול את המלפפונים הכי מהר. מי שמנצח, מצליח באתגר. ומי שלא מנצח, חייב לשתות חצי כוס שמן זית. פאק. אז נראה לי שאני הפסדתי פה. טוב, אז בשנייה חוזרים, אני רק ממלא לי את עם שמן. איזה שקרן, זה מים. אני צריך לשתות. זה מים. מוכן בלגימה. מה בלגימה טוב? הכל ביחד? חייב את הכל? שתה כבר, יאללה. נו, שתה. וליאור, זה לשמיים. דן. אוקיי, אנחנו נלך את שמאלה ונגיד. תגידי בובה. קובה? חדשה, אני עכשיו לא זכיתי, אני יודע, אבל... זובי. לא שתיתי, עושים את זה פעם חדשה. זובי פעם חדשה. לא עושה פעם חדשה. אוקיי. בגלל זה אני צריך לאכול 2 שנשארו פה, ויונתן 1. אני צבאי. יונתן 1 ואני 2. פחד לשתות השמן, אז כאן נגמור את הסרטון. אנחנו רואים דגי וגבי, כך קוראים לזה. ויונתן.